שלום לכל צופי ומאזיני הערוץ שלי בנעד אבן חן, ערוץ חסידות חב"ד, ניגוני חב"ד. היום אנחנו במלחמה, מלחמת שמחת תורה, חרבות ברזל, מלחמה בעזה, מלחמה בעמלק שמנסה להשמיד את כל העם היהודי, מלחמת מצווה, רשות, חובה, הכל ביחד. ביאת משיח, בניין בית המקדש, מחיית זכר עמלק, לפי הסדר שהרמב"ם מונה. אנחנו רוצים לעשות משדר מיוחד בקרוב, כבר אמרתי ביום שישי האחרון, היום אנחנו ביום ראשון, אנחנו ח' חשוון, ה' תשפ"ד, 22 לאוקטובר 2023, למניינם. ואני רוצה שבבקשה תעשו לייק לסרטון, תשתפו ותירשמו כמובן לערוץ, שיהיה עוד מנויים לערוץ הזה, ואנחנו נעשה משדר מיוחד על הקשר בין גרמניה הנאצית לכל עניין פלסטין והמופתי בירושלים שהיה גנרל אס אס. אנחנו נחקור את זה בעצמנו, זאת אומרת פשוט נחזור על הדברים, נראה. והיו לו אותי חס וחלילה לדבר, רק לדבר, הרבי אמר אסור לדבר עם האויב על נתינת שטח, אפילו לא מילימטר אחד, שעל. אין דבר כזה, לא יהיה ולא יקום ולא יהיה, לא מדינה ולא ישות פלסטינית לעולם ועד, וכל יהודי צריך לעמוד על זה בתוקף, שזה לא יקרה לעולם, כי זה מה שהביא את החמאס וכל החרטה הזה וכל האויב הזה הרצחני. תעשו לייק, שתפו, ובבקשה תירשמו לערוץ, מי שעדיין לא נרשם לנו או לערוץ. אנחנו בקרוב נתחיל את המשדר על הקשר העמוק בין גרמניה הנאצית למה שנקרא ומכונה פלסטין, והשם הזה שבעזרת השם יימחק מן העולם תכף ומיד ממש. אין דבר כזה, אין מדינה כזאת, אין עם כזה. זה סתם שם שנלקח מהשם המקראי, הפלישתים, על ידי הרומאים, כביזיון ליהודים, והערבים אלה שבאו מערב ומארצות האסלאם, הם כבשו אותנו, הם הכובשים. כרגע אנחנו רואים את זה כפשוטו ממש, איך הם כובשים אותנו, איך הם ברברים, איך הם זומבים, נאצים, נאונאצים. חרות, המלקיסטים, רשעים, שמצווה להורגם ולהשמידם תכף ומיד ממש. גאולה אמיתית ושלמה, יחי אדוננו, מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד.